אנחנו, לא שלי. שלך יש חק מגווה. אצלי יש גם בריכה. לא בחוץ היום, כן? לא. קר. אני אעשה להלג. יאללה. פעם האחרונה דווקא הספקנו הרבה בחומר. אז אני אסכם את זה כרגיל, כן? אמרנו שהבן אדם לא יוציא האדם עצמו מן הכלל. אלכס, זה מיוחד בשבילך כי לא היית, הסיכום. אז אמרנו שהבן אדם לא מוציא את עצמו מן הכלל, כן? מה הוא מתכוון לזה? הוא מתכוון לבוא ולהגיד שכל פעם שבן אדם לומד תורה ומקיים מצוות, אנחנו מסבירים בעצם את הסיסמה, כן? הסברנו את הסיסמה של לשם איכות קודשה בחוש חינטה, כן? אז לכן חשוב להסביר את זה במילים שבאמת מבינים את זה, ולא להגיד את זה בצורה כזאת. אז מה זה אומר? מה זה אומר? אפשר להסביר את הדבר הזה, את הפסוק הזה, אמרנו בהרבה נואנסים, יש הרבה פירושים על זה, כן? אמרנו שנגיד לשם איכות קודשי בחוש חינטה, זה בעצם בין יודקה לבבקה, יודקה זה המוכין, בבקה זה המידות. מה שאני מתבונן, שזה יכול בעצם לרדת למידות בתפילה. הכוונה שההתבוננות שלי בתפילה, היא תוכל לכבוש, כן? את המידות שלי, אהבת השם, יראת השם. לכן יש כמה נואנסים בזה. פה הוא הסביר דווקא משהו אחר, פה משהו אחר. לפי הקונטקסט של הפרק הוא מסביר בעצם את העניין הזה של לשם איכות קודשי בחוש חינטה. מה אמרנו? אמרנו שכל פעם שיהודי לומד תורה ומקיים מצוות, הוא בעצם ממשיך אור על הנשמה שלו, כן? ואמרנו שהוא לא רק צריך לחשוב על האור שהוא ממשיך על הנשמה שלו, אלא הוא גם צריך להתכוון, אמרנו שצריך להתכוון לזה, כן? הוא גם צריך להתכוון שיהיה בעצם המשכה של האור אינסוף, כן? במקור נשמות כל ישראל. איך קוראים למקור של כל נשמות ישראל? שכינתה. שכינתה זה גילוי של הקדוש ברוך הוא, זה שכינה, אבל בקונטקסט הזה שכינתה זה גם בעצם המקור של כל נשמות ישראל. אז מה זה הייחוד בין אור אין סוף לשכינתה? זה עצם הייחוד בין בלי גבול לגבול. שכינתה, אמרנו, זה שוכנת ומתלבשת, בגלל שזה שוכן ומתלבש, אז זה בעצם עניין גבולי. והאור אין סוף הוא בעצם בלי גבול. אז כל המטרה אמרנו זה בעצם כל הסיפור של החיים, שהקדוש ברוך הוא בעצם שהוא בלי גבול, רוצה דווקא דירה בתחתונים דווקא בגבול, ואנחנו אנשים הגבולים רוצים בעצם דווקא לצאת מן הבלי גבול. אז מה זה לשם איכות קודשי בחוש חינטה? שבעצם כל פעם שאני לומד תורה ומקיים מצוות, אני בעצם מכוון שהפעולה הזאת היא תוכל בעצם לעשות את הייחוד בין הקדוש ברוך הוא איכשהו בדרגה גבוהה לקדוש ברוך הוא איכשהו בדרגה יותר נמוכה. כי גם קודשי ברוך הוא וגם שכינתה זהו, כן? אז מה זה לך? זה בסובב ובמדל? בדיוק, בדיוק. אז אמרנו אחר כך שהוא אמר כדי להגיע לזה, זה היה בעצם, שאלנו למה הוא הכניס את זה פה בפרקים אלו. אמרנו שהפרקים אלו ממלף עד נון מדברים עליו עירת השם ועבד השם. מה אתה מכניס לי פה עכשיו את הפירוש הזה על לשם איכות קודשי ברוך הוא? על מה אתה רוצה לדבר עכשיו? על אהבת ישראל? שזה בעצם עכשיו עושה פעולה בכלל ישראל, כן? שזה בעצם יכול לפעול על יהודי שלא מניח תפילין, שאני כן מניח תפילין ואני חושב על כלל ישראל. תכניס את זה באהבת ישראל. מה אתה מכניס את זה פה בפרקים של אהבת השם ויראת השם? אז מה אמרנו? אדמו"ר הזקן בעצמו עונה ככה. הוא אומר, כן, היה פעמיים ובכל מקום. זה השאלות, זה התשובות, סליחה, שהוא עונה על שאלות שהוא לא שאל, כן? שצריך את המפרשים של נתניה כדי להבין שיש פה בעצם שאלה. מה הוא אמר? הוא אמר, כדי לחיות את המצב הזה, שיהודי באמת מכוון, הוא כותב, כן? שלהיות כוונה זו אמיתית בליבו, שיהיה ליבו חפץ באמת. זה לא צחוק על מה שהוא מדבר פה. לכוון שיהיה ייחוד בין האור אינסוף למקור של כל נשמות ישראל. כדי להגיע למצב הזה, הוא אמר, צריך להיות בדרגה של בן אדם שהוא בעצם אהבה בתענוגים, אהבה רבה. למה? אמרנו שכל פעם שבן אדם אוהב, כל פעם שבן אדם אוהב, יש לו סיפוק מזה, מזה שהוא אוהב. הוא אוהב לצלם. כן, בן אדם מצלם, אז יש לו תענוג מזה, הוא לא יכול לשים את התענוג הצידה. הוא הולך לצלם כי הוא אוהב לצלם. בן צדיק, כן, בן אדם אוהב ללמוד. אז הוא לא יכול לשים את התענוג הצידה, הוא אוהב ללמוד חסידות, חשק גדול. זה שהוא אוהב ללמוד, זה בעצם למה הוא מגיע ללימוד? כי הוא אוהב ללמוד, אז זה נותן לו בעצם סיפוק. כל בן אדם שהוא אוהב משהו, כן, הוא לא יכול לשים את עצמו הצידה, בגלל שבעצם אהבה זה התפשטות, ובגלל שהוא אוהב, אז זה בעצם יש לו גם אינטרס.
נכון, הוא אוהב את השם, נכון, הוא אוהב לעשות מבצעים, נכון, אבל זה נותן לו סיפוק. אם זה נותן לו סיפוק, יש לו כאילו אינטרס. הבן אדם הזה, שהוא אמור לחשוב ולכוון על ייחוד בין אור אין סוף לנשמות ישראל, הוא אמר, זה בן אדם שבעצם מגיע לדרגה של אהבה רבה. אהבה רבה, הוא אמר, זה אפילו לא כדי לרוות את הצימאון לקדוש ברוך הוא. תראו על איזה דרך הוא מדבר. בן אדם שיש לו צימאון לקדוש ברוך הוא, זה לא אנשים שיושבים פה בשולחן, כן? צימאון לקדוש ברוך הוא, צימאון ללוקות, כן? אוי, כל צמא לבוא למים, אמרנו. כל צמא לבוא למים. בטר, אמרנו, איפה נלך? הפיצריה? אמרנו, לא, למים זה התורה. לא דיברנו על בעיה שהוא צמא לתורה שהולך ללמוד. זה ברור, אם אתה צמא לתורה, תלמד, מה אתה צועק? אוי, כל צמא לבוא למים, אמרנו. מהי הפירוש של הבלתניה? אוי, כל צמא לבוא למים, כל מישהו צמא ללוקות, שיבוא לתורה. למה? כי הקדוש ברוך הוא נמצא שם. אז אני יודע שבעצם אנחנו יכולים למצוא את הקדוש ברוך הוא שם. זאת אומרת, שאנחנו מדברים בעצם על רמה מאוד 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 גבוהה. הדרגה שבן אדם, אפילו צימון אלוקות אין לו, הוא מלמעלה מזה, ואפילו בדרגה שבעצם בן אדם באהבה רבה. הוא אמר, זה כמו הבן, הביא את הזוח, שהבן, כמו בן שאוהב את ההורים שלו יותר ממה שהוא אוהב את עצמו. אמרנו, למה הוא מביא את הדוגמה של הבן שאוהב את ההורים שלו? למה לא הביא את הדוגמה תמיד של אבא אוהב את הבן, או אמא אוהב את הבן? אמרנו, גם כשאבא אוהב את הבן, יש גם אינטרס. יש גם אינטרס. יש אינטרס שהבן יצליח. וכשהבן מצליח, באמת הבן זה נותן לו סיפוק. אבא מגיע לישיבה, אומרים לו, תקשיב, הבן שלך עשה סיום מסכת, הוא ילד שלומד, מצליח. אני מרגיש קצת מנופח, ובסדר, זה טבעי. אז לכן נותנים את הדוגמה יותר מזה. אני קראתי באחד מהספרים שהרב סופר מסביר. הרב סופר לפעמים חושבים שהבנו עמוק, אבל הוא אומר, בואו ניתן לך עוד פירוש, עוד יותר עמוק. הוא אומר שאפילו לפעמים, כשההורים רוצים שהילדים עושים מה שהם אוהבים, מה שהם רוצים. בדרך כלל זה ככה. אתה מחנך לילד, ובדרך כלל אתה מחנך אותו, כן? איך שאתה רוצה שהוא יהיה, אבל אתה גם מחנך אותו בדברים ש... נגיד סתם, אחד רוכב על אופניים, אתה אומר, בוא נלך לרכוב על אופניים. הבן פתאום אומר, פתאום אני שונא אופניים. איך אתה שונא אופניים? אבא רוכב על אופניים. אז אתה אבא... אבא אומרת לנו על פי דחקו. בסדר, בסדר. אבל הרב סופר מסביר שבתת מודע, בתת מודע לבן אדם, הוא רוצה להמשיך לחיות. גם אחרי גיל 120. וזה חשוב שהילדים ימשיכו בדרך של אבא. שימשיכו גם באותו דרך. שכאילו, זה להרגיש, זה מאוד עמוק, שיש המשכיות כאילו. או... מהרגע שאני רואה שבעצם אני חינכתי את הילדים בצורה כזאת, אז כאילו זה נגבר כאילו רגוע. כאילו זה נותן לי הרגשה שאני ממשיך לחיות. בתת מודע. אז למה הוא מביא את הדוגמה של הבן מול האבא, ולא הפוך? כן? כי הבן בעצם אין לו שום אינטרס. כשהוא אוהב את ההורים שלו, אין אינטרס שם. הוא לא, בסדר, הבא ייתן לי עכשיו לאכול בערב. כן? אין אינטרס כזה. לכן הוא מביא את הדוגמה. אחר כך אמרנו, למה אדמו"ר הזקן בעצם מביא את זה? כי הוא רוצה להגיד, למרות, אז אנחנו לא בדרגה הזאת, בקיצור. לעשות את הייחוד הזה עם אור אין סוף ושכינתה, להיות באהבה בתענוגים, אנחנו לא למה הוא כותב את זה? אז הוא התחיל בעצם לענות. הוא ענה והוא אמר שאנחנו צריכים בעצם להרגיש קצת שייכים לזה. וזה הכל החידוש. איך? על ידי אהבה טבעית. זה מדהים. כי... אבל אתה לא מגיע לאהבה טבעית. כי זה, אהבה טבעית אתה לא מגיע אליו, אתה מגלה את אהבה טבעית. לא, אבל גוזרוק נותן לך במתנה אהבה טבעית. בסדר, אבל אמרנו מה שהיה מדהים, למה זה מדהים? כי הצדיק, אהבה רבה זה לא אהבה טבעית. זה דומה. זה אהבה, לא, זה אהבה שהוא הצליח לייצר, זה כל הקטע. זה אהבה שהוא הצליח לייצר. אבל בא? אז הבעל התניא בא ואומר שהצדיק שהוא בעצם בדרגה כזאת שהוא עושה בעצם את הייחוד בין אור אין סוף לשכינתה, הוא בעצם הצליח לייצר את האהבה, שזה אהבה רבה. אנחנו צריכים להרגיש קצת שייכים לזה. כן? איך להרגיש קצת שייכים לזה? על ידי אהבה טבעית. אני דווקא משתמש באהבה טבעית. זה מעניין, כי תמיד אהבה טבעית חשבנו כשלמדנו מפרק י"ט. מה? כן, מה שאתה... כשלמדנו את הפרק י"ט את כ"ד, חשבנו שאהבה טבעית זה כאילו סוג 2. טוב, אני לא יכול לייצר אהבה. תשתמש באהבה טבעית. ואז ראינו בדרך הקצרה שממש לא. אהבה טבעית היא לא רק לאלו שגם יכולים להתבונן, גם לאנשים שמצליחים להתבונן זה שווה להם. כי אמרנו שהאהבה טבעית בעצם לוקחת אותי במקום, מה שלמדנו אז, אם אני בעצם עושה עבירה, אני בעצם מנותק מהקדוש ברוך הוא, כן? ואם אני עושה עבודה זרה, אני מנותק, ולהיות מנותק אני לא רוצה.
אז הוא אמר, אז תתבונן ותחשוב, הוא הוכיח שכל עבירה קטנה זה כמו עבודה זרה, ואז אתה לא תרצה לעשות שום עבירה. זה היה הדרך הקצרה. אז לכן שם הוא השתמש באהבה טבעית, אבל חשבנו שאהבה טבעית זה כאילו לרוץ סוכור, כאילו המקל שעוזר לי, אז זה לא. ואנחנו נראה עוד הרבה בפרק ממדלת, ממהי, בעוד פרקים שמדברים על אהבה. אהבה טבעית זה דבר מאוד עוצמתי וזה דבר מאוד רחב. ובתניה, מה שזה יפה, הוא מדבר על זה בפרק י"ט עד כ"ד כגוש, גוש אחד, אבל אחר כך יש בעצם הרבה נואנסים באהבה טבעית, מה שקיבלנו מאברהם אבינו. אז הוא אמר בעצם איך אנחנו כן שייכים לדבר הזה, על ידי אהבה טבעית. שכל פעם שבעצם אנחנו יכולים גם בקטנה לנסות להיות גם שייכים לזה. אז בואו נחזור על כמה שורות, איפה שיינו. מכל מקום, יש לכל אדם להרגיל עצמו בכוונה זו. זה לא איפה שיינו. זה מיד אחרי, במקביל, דף נונחת, במקביל הזה. אברהם, אפשר כוס, בבקשה. למים. במקביל להגה, בסוף ההגה. תודה. מכל מקום. כן. מכל מקום. על מה בא מכל מקום? על כל מה שאמרנו לפני זה, כן? שאיך אפשר להגיע לדרגה הזאת של ישם חירות שביחו, כן? מדובר פה לעניין של אהבה רבה, איך אנחנו שייכים לזה, כן? תראו, אני קורא לכם לפני זה, מה שהמפרשים של התניא קוד פה, כאילו שהרבי עבר על זה, כן? ש... ומרנו אומרים שעל כל אחד מישראל לכוון את הכוונה האמורה, מה זה הכוונה האמורה? למצור את הנפש, כן? בשביל אבא, הכוונה לאחד את האור אינסוף עם שכינתה, כן? בשעה שכדי שתהיה כוונה זו אמיתית, נדרשת לכך מדרגה מאוד נעלה ביותר של אהבה. זה השאלה. צריך דרגה מאוד גבוהה של אהבה, על מי הוא מדבר פה? אז בא מכל מקום. מכל מקום, מה זה מכל מקום? אני לא בדרגה כזאת, מכל מקום. יש לכל אדם להרגיל עצמו בכוונה זו. להרגיל הכוונה, קודם כל תתחיל להתרגל, לכוון על זה. על מה? על האיחוד הזה בין האור אינסוף לשכינתה. כשאתה לומד תורה, כשאתה מקיים מצוות, יכול להיות פעם בכמה חודשים, כן? אם אנחנו בדרגה הזאת. תתחיל לחשוב על העניין הזה. למה? כי אף שאינה באמת למיתו, למה זה לא באמת למיתו? כי זה לא הדרגה של הצדיק שבאמת חושב על האיחוד הזה בין, כן? אתם מכירים את הסיפור עם האישה ש... ילדה, והיא כתבה לרבי שנולד לה בן בשעה טובה, והרבי אומר, מזל טוב, ידעתי שנולד לה בן בשלוש וחצי בבוקר, והיא אומרת לרבי, לא, זה היה בשעה ארבע, והרבי אומר, לא, זה בשלוש וחצי, והיא הלכה לבדוק עם הבית חולים, והבית חולים אומרים, כתוב ארבע, אבל אם כתוב ארבע, זה אומר שהיא ילדה בשלוש וחצי, כי צריך חצי שעה לנקות את התינוק ולבדוק את הלב ואת הריאות. אז היא אמרה לרבי, איך הרבי ידע? הרבי אמר מאוד פשוט. כמו שרבי, אנשים שואלים למה לא אומרים אני מאמין? הרבי אומר, כי זה לא כתוב בסידור. אז מה רבי ענה פה לאישה? היא אומר, איך הרבי ידע? הרבי אומר מאוד פשוט, לא יכולתי לישון, להגיד קריאת שמע, כל עוד שהתינוק לא... כי היה סיבוכים. כל עוד שלא נולד, נולד אומרים, לא יכולתי להגיד קריאת שמע. והרבי ידע שהוא מכחת שמה בשלוש וחצי. אז אנחנו לא בדרגה עכשיו. אולי הפילי. אתה יודע מתי קרה שם? אז זה הדרגה הזאת, כן? הוא בא ליהנות. הוא בא לענות על השאלה הזאת, כן? עוד מעט, זה כאילו... בשבוע יש לי שתיים. אתה מדבר בכפר, אתה אומר, לא, זה של שחית, שלוש וחצי בצהריים. עכשיו סיימנו פה מייריב בזה. אמרתי לקוש, נו, נו, רבי שמעון אומר. כמו בוא הולכו במינכה. זה בוא הולכו במינכה, בבית ה... הוא אומר, מכל מקום יש לכל אדם להרגיל עצמו בכוונה זו, כי אף שאינה באמת לאמיתו. מה זאת אומרת זה לא באמת לאמיתו? בקשר לבן אדם, בקשר אלינו, כן? לא שזה לא באמת לאמיתו. הוא אמר לפני זה, דרגה מאוד מאוד גבוהה, כן? בליבו, שיחפוץ בזה בכל ליבו, הוא כאילו, אדמור זה כן, הוא יודע לשים אותנו במצב גבוה, אבל הוא גם יודע מי אנחנו, כן? הוא יודע שזה לא משהו שבוער אצלנו, כן? מכל מקום, מעט מזער, קצת מזער, חפץ ליבו בזה באמת. שיהיה לך קצת, באמת, קצת, שתהיה שייך קצת לדבר הזה. הרב גרונר פעם הוא סיפר שהוא נכנס אצל הרבי בשמחת תורה, בבכי ככה. חקפות, הוא אמר, רבי, תן לי ברכה שאני קצת שייך לאמת. הרבי אמר לו, למה קצת?
למה תלת לך ברכה שתהיה קצת? כולם משכנעים. שתהיה הרבה שכנעים. למה קצת? מה זה שכנעים? חפץ ליבו בזה באמת. לא, לא מרגיש את הישו שלו? הרבה היה צריך להגיד לא. אתה לא מרגיש את הישו שלך? זהו. מפני אהבה טבעית שבלב כל ישראל. בזכות אהבה טבעית, נוכל להגיע לדרגה הזאת שהיא בעצם לא קשורה עם אהבה טבעית. לעשות כל מה שהוא רצון העליון ברוך הוא, וייחוד זה, כן, איזה ייחוד? של אורן סוף, עם שכינתה, כן, עם המקור כל הנשמות, הוא רצונו אמיתי של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה הרצון האמיתי שלו. כל הבריאת העולם, ראינו בדירה בתחתונים מפרק למד, היי אדמם, כל הבריאת העולם היא בשביל הייחוד הזה של אורן סוף ושכינתה, היא בשביל הייחוד הזה שמה שאלקס אמר במילים של ממלא וסובב, כן? והיינו, ייחוד העליון שבאצילות, הייחוד הזה בעצם קורה באצילות, הנעשה בהתארותא דלתתא, בגלל דווקא התארותא דלתתא, אז יגרום לייחוד למעלה בעולם האצילות, על ידי ייחוד נפש אלוקית, מה זה נפש אלוקית? המקור אמרנו של נפש אלוקית זה אור אינסוף, כן? והתקללותה באור השם, המלובש בתורה ומצוות, למה? כי אמרנו שבעצם מי מלובש בתורה ומצוות? למה הוא דיבר לפני זה שכל זה קורה בלימוד התורה וקיום המצוות? כי האור אין סוף, כי הקדוש ברוך הוא מלובש בתורה ומצוות. כל פעם שאני לומד ומקיים מצווה, צריך שיהיה את הכוונה הזאת. למה? כי על ידי לימוד ומצוות, אני בעצם ממשיך מישהו נמצא בתורה ומצוות. המלובש בתורה ומצוות שעוסקת בהם, והיו, כן, הנפש אלוקית והאור השם, ליחד עם ממש, אז יתאחדו ממש כמו שנדבר לאל. ואז נכנסו פנימה מעולם, פנימה לעולם. נכון. כי על ידי זה מתייחדים גם כן מקור התורה והמצוות. כי על ידי זה... המידות לפנים של העולם. כאילו, אחרי שאתה לומד, אחרי שאתה יורד, אם אתה כאילו עושה גיל ואתה מתרגע ואווירה בתוך התורה והתמיצות שאתה עושה, אז אתה לוקח את זה, ואז אתה עולה לעולמות עליונות, ואתה נכנס פנימה למידות בתוך העולם, אתה מתעלה יותר, אתה רוצה. שאתה חוזר, זה החזרה שאתה כאילו חוזר על העצם של הסובב, כאילו, עולה... המטרה ש... לגן עדן, אחרי גן עדן עולה... זה מה שהולך להגיד, העניין של התענוג, כן. תענוג ההבנה. עוד יותר, כאילו. אם לא היה תענוג, אז אתה לא היה לך רצון. אם לא היה תענוג, לא היה רצון. ברור, תענוג הוא לפני הרצון. כן, אבל פשטוס בעולם אתה לא רואה את התענוג קודם הרצון. אתה צריך לעשות, ואז אתה תראה, כאילו, שאתה, כמו הבן, הבן לאב, או אבא לבן, אתה תראה, כאילו, רק אחרי שעושה את עולה, אז הוא יכול לתנג, שהוא שמע מהמיה. הוא עולה, עוד מיה, תדבר על זה באמת, שיש הבדל בין מה שקורה בעולם הבא, ומה שקורה אצלנו, שהתענוג אצלם לא תופסים את כל המהות, אבל יש להם הנאה ותענוג ממה שהם לומדים. אנחנו תמיד לומדים, כל מה שלומדים בעולם הזה, כל התורה שלומדים, זה רק משל ממה שהם לומדים בגן עדן ובעולם הבא. בגן עדן ובעולם הבא הם לומדים את הרעיון עצמו, דיברנו על זה פעם. שהבאת את הגמרא הזה שאני אף פעם, שאני תמיד שוכח. ביאת המשיח, מתי שיהיה משיח, בעולם הבחייה או עולם ה... אז כן, מגלים את המצוות וכאילו... זה דיברנו על זה, השכר האמיתי הוא רק, כן. אז אומר, כי על ידי זה, מתייחדים גם כן מקור התורה והמצוות. מה המקור של תורה ומצוות? שהוא הקדוש ברוך הוא. עם מקור נפשו אלוקית, אני אקרא בשם שכינה. אם בעצם השכינה שזה בעצם מקור של כל הנשמות. בחינת ממלא כל עלמין, שאין בחינת ממלא כל עלמין, הוא בחינת סובב כל עלמין. זה בעצם האיחוד בין או סובב לממלא. זה רשימו. כמו שנתבהר במקום אחר באיחוד. זה רשימו. לא, זה לא, אבל לא רוצה לענות. למה? זה לא קשור. כן, זה כאילו מעל ה... מעלה כל העולם מסבב וכל העולם ממלא. אז מה למעלה? מה למעלה מזה? זה רשימו. רשימו זה המקור של אור הממלא. לא, זה יותר מגלל גם אומר הממלא. זה מקור. כאילו זה בלי גבול. זה המקור. בלי גבול, אם הגבול עלו למעלה, ואחר כך זה... בסדר, הוא לא מדבר על זה עכשיו. אור הקו זה הבלי גבול, ואור הרשימו זה הגבול. כל החידוש, כל החידוש הוא מסביר בעין בית שהקו... הצמצום פגע בקו. עובדה, זה קו, ולא כמו שזה היה. אבל הרשימו, שום צמצום פגע בו, וזה השורש של הגוף של הכלים. זה כל החידוש. הרשימו זה השורש של הכלים, וברשימו הצמצום לא פגע. למה הצמצום לא פגע? להסביר את זה במילים פשוטים. הקדוש ברוך הוא בלי גבול, הוא רוצה לברוא עולם. מה הוא צריך לעשות? לצמצם את הבלי גבול. אבל הגבול לא צריך לגעת בו, צריך רק להוציא אותו החוצה. כן.
זה הרשימות, זה השורש של הגבול. לכן השורש של הכלים, לכן השורש של הגוף, מאוד נעלה. זה המיקס של שניים. כי בגבול אתה לא יכול, אתה לא צריך לגעת בגבול, אתה רק צריך להוציא את הכוח הזה החוצה. אבל בבלי גבול צריך לצמצם אותו כמה שיותר. לכן האריזל אומר, למה קו דק? אתה רוצה לצמצם, אז תצמצם 99%. למה אתה מוריד את כל האור ואתה מחזיר 1%? אז בחסידות אומרים שגם אם הוא היה מצמצם 99%, בלי לצמצם את הכל, ה-1% הזה שנשאר הוא יותר מדי עוצמתי, בטח. חייב לצמצם את הכל כדי להחזיר רק אור שהוא שייך לעולם. לא ידעתי, למדתי בכפר להפוך. לא, אבל בתניה, כאילו... למדתי שישימו שזה הפוך, שזה... אני יודע, הרבה... זה אור שכאילו ביחד. לא, אבל בסדר, בתניה הוא לא מדבר למעלה מהאצילות, אז אל תיקח אותנו לשם. לא, בסדר, אתה אמרת על האור ממעלה והאצילות. בגלל שזה... זה מקום בשבילי כתוב. בשייכות ואמונה יש מקומות שאנחנו נגיע קצת יותר גבוה, אבל... התניה, הליקוט המרים זה דווקא ספר עבודת השם, אז לכן גם אם מדבר על דברים גבוהים זה כדי, כן. אומר אבל גם בפרק ממחת ממתת, אנחנו נגיע עוד מעט, אנחנו נסביר בעריכות יותר על הצמצום. אבל כל התמרה של הצמצום אצלו זה כדי שתשים הצידה כל מה שמפריע לך בעבודת השם. זה ההבדל בין חסידות לקבלה. בקבלה אתה לומד על הצמצום, אתה אומר, אוי, איזה יופי, למדתי על הצמצום. בתניא אתה לומד על הצמצום, ובסוף אומר לך, תקשיב, אם האישה וילדים, במילים כאלו, אם האישה וילדים מפריעים לך, אז גם זה צריך לדעת לשים את זה הצידה, כי הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו. אז גם אתה... זה הלימוד מהצמצום. בדיוק. אבל ייחוד נפשו והתקללותה באור השם, כן? שהנפש תהיה מיוחדת וכלולה באור השם, כן, להיות לאחדים. בזה חפץ כל אדם מישראל, בזה בעצם כל יהודי, אתם קוראים את זה, מה שהרבי ראה צמח, כן? כל יהודי באמת, באמת חוצה את זה, חפץ בזה, כן? באמת למיתו לגמרי בכל לב ובכל נפש. מאיפה זה בא? מאהבה טבעית המסותרת בלב כל ישראל. זאת אומרת שאהבה טבעית זה לא רק מה שעוזר לי בפנצ'ר, אם אני במצב של ניתוק, אז אני אשתמש באהבה מסותרת. מה פתאום? אהבה מסותרת גם עוזר לי להגיע במצב מאוד מאוד גבוה. זאת אומרת שרק עם אהבה טבעית אנחנו יכולים בעצם להספיק הרבה, כן? וצריך דווקא בפרשיות האלו כל הזמן לבוא ולהודות. כשאומרים אלוקי אברהם בעמידה, כן? לא כאילו בסדר עכשיו הוא לפני 2000 שנה, בסדר? לא, ממש אלוקי אברהם. זאת אומרת שאהבה מסותרת, אני קיבלתי את זה, זכיתי לקבל את זה מאברהם אבינו. בגלל שהוא היה בדרגה כזאת, ובגלל שהוא היה 100%, אז הוא הצליח להוריד את זה לכל יהודי שנולד מאמא יהודיה. לא משנה מי אמא, יש לו אהבה טבעית. יצחק נתן יראה טבעית, יעקב נתן רחמים. פרק הבא נראה שמשה רבנו נתן דעת ואמונה, לכן קוראים להם אהבות. קוראים להם אהבות כי הם נתנו לנו בעצם דברים, שזה בעצם חלק מהנפש שלי. וגילים? גם אותו דבר. לא, גילים לא מקבלים מהאלוהים. מה? גר שמתגייר. כן. גר שמתגייר, זה לא גוי שמתגייר, הנשמה שלו נפלה בטעות, אבל נשמה... אבל כאילו כתוב הרמב"ם אומר על העובדיה, הרמב"ם אומר על העובדיה, גר עובדיה, הוא אומר, אתה לא קיבלת זכויות, אבל אתה מקבל את הזכות הכי גדול, שאתה מקבל את הזכות של הקדוש ברוך הוא. מצד זה שהנשמה שלו אלוקית נכנסה ביום, שהוא ברוך שזה אחרי התפילה ואחרי הבריאה. כן, אבל הוא לא מקבל זכות אבות. מה אתה עכשיו מבלבל את זה עכשיו? מה זה קשור? אתה לא יכול להגיד ש... הוא אומר אלוקי אברהם, אבל הוא לא יכול להגיד. גם הגר אומר אלוקי אברהם. גם הגר אומר אלוקי אברהם. זה השאלה ששאלתי. איך הוא עושה את זה? אולי זה לבטל. הוא אומר את זה, כי הרמב"ם אומר שלמרות שהוא גר, הוא יכול לעשות את זה. הוא יכול לעשות את זה? אם הוא גר, אז הוא יהודי לכל דבר. ודאי, הוא גם מביא כיבטורים, והוא אומר, רמי עובד אבי. מאהבה טבעית המסותרת בלב כל ישראל, לדווקא בשם. ולא להיפרד ולהיות ניחד ונבדל חד השלום מייחודו והרדותו יתברר. הוא בכל זאת חוזר על הרעיון שראינו בעריכות בדרך הקצרה, כן? שהוא באמת, יש לו אפשרות לבוא להגיע לזה, והוא לא רוצה להיות נבדל מהקדוש ברוך הוא. והוא מרגיש שעל ידי לימוד התורה וקיום המצוות, בכוונה הזאת, עוד פעם, כן? שאפשר לאחד אור אין סוף עם שכינתה, כן? אז הוא מרגיש בזה את הייחוד של הקדוש ברוך הוא. ואמרנו שבדרך הקצרה שהאהבה טבעית לוקח אותי למצב דווקא הזה שאני לא רוצה להיות נבדל וניחת מהקדוש ברוך הוא. אפילו במסירת נפש ממש, אפילו אם הוא צריך בעצם לבוא ולמסור את הנפש.
עכשיו הוא כותב ככה, והעסק התורה ומצוות והתפילה הוא גם כן עניין של מסירות נפש ממש. אנחנו נראה שיש פרק עוד מעט שמדבר בפרק מ"ה על העניין הזה, שכל פעם שלומדים תורה ומקיימים מצוות, זה עניין של יציאה ממצרים. כן, כשאומרים, בכל יום, בכל דור ודור, חייב אדם למצוא את עצמו, כן, הפרקים הבאים, עוד מעט, כן. אז הוא אומר, הדרך הקצרה, אמרנו, האהבה הטבעית זה מסירות נפש, הכוונה שהוא הולך... אבל זה יחידה, מסירות נפש זה מפעל מיחידה. כן, אבל הכוונה שכל פעם שהוא לומד תורה ומקיים מצוות, כן? אז הוא מפעיל את היחידה שלו? כן, כל פעם שהוא לומד תורה ומקיים מצוות בצורה כזאת שבעצם קשה לו, ובכל זאת הוא לומד תורה ומקיים מצוות בכוונה הזאת, אז בעצם הוא עושה את זה במסירות נפש. איזה כוונה? שכתובו פה נוקד צמל אלוקאי? כוונה לא, של ישם ייחוד קודשה בחוש. אה, כאילו מריה מפה. הכוונה של הייחוד בין האורן סוף לשכינתה. נכון. ועסק התורה ומצוות והתפילה הוא גם כן עניין מסירת נפש ממש. כמו, הנה, כמו בצאתה מן הגוף. כן? כמו שהנשמה בעצם צריכה לצאת מהגוף במלואות 70 שנה. שינה מעררת בצורכי הגוף, אפילו הדברים של צורכי הגוף, כל זה באמת תשים הצידה, רק תנסה לעשות מסירות נפש בשביל לימוד התורה וקיום המצוות, אלא מחשבתה, סליחה, כן, אלא מחשבתה מיוחדת ומלובשת באותיות התורה והתפילה, שאין דבר הוויה ומחשבתו יתברר, התורה זה באמת המחשבה של הקדוש ברוך הוא, והמצוות זה רצונו, אז כל פעם שאתה לומד תורה, כן, אז המחשבה שלך בעצם מיוחדת עם המחשבה של הקדוש ברוך הוא. והיו לאחדים ממש, תראה פה זה כבר 15 שורות שהוא מדבר על זה, כן? והם היו בעצם מאוחדים ממש, שזהו כל עסק הנשמות בגן עדן. על זה אולי רצית לדבר שמואל, והוא אומר, וזה העסק של הנשמות בגן עדן, כן? זה, על זה בעצם מתעסקים הנשמות בגן עדן, כן? כמו... אם אפשר להפסיק עם הפקק, זה יעזור לי. זה נותן לי להתעכז. כן, לי זה נותן לי הפוך, סליחה. כדאית בגמרא ובזוהר, כן? שמה? המפרשים של התניא מסבירים, כן, שמה שאמרתי לפני זה, שכל מה שאנחנו לומדים תמיד זה על ידי רמז, כן? על ידי משל. ואיך שלומדים את התורה, זה הדבר עצמו כשהם לומדים. כשהם לומדים את התורה בגן עדן, זה בלי המשל. הם לומדים את זה בעצם איך שהעניין הוא בעצם במחשבתו של הקדוש. נכון. אלא ששם, מה זה שם? בעולם הבא ובגן עדן, כן? מתענגים בהשגתם. בגן עדן לומדים ברוחניות. כן. כמו שהאבות למדו את התורה. כן, בדיוק. את התוכן של העניין, את העניין עצמו. פה זה כבר התלבש, כמו שאומר בפרק ד', פרק ה' בתניא בהתחלה, כן? שזה התלבש במילים. באלם ואסתר, ואז הוא אמר, זה לא משנה איך אתה מחבק את המלך, אם יש לו הרבה לבושים, אתם זוכרים? בכל זאת אתה מחבק את המלך, כן? אז הוא אומר, ושם הוא כותב גם בפרק אה, כי הוא מדבר על דווקא להשגה בגן עדן, כן? בגן עדן הם לומדים בעצם את הדבר, איך שזה בעצם במהות, איך שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה, כן? לא דרך משל. מתענגים בהשגתם והתקללותם באור השם. וזהו שתקנו, עכשיו הוא בא ויוריד את זה למטה, וזה שתקנו בתחילת ברכות השחר, ברכות השחר, קודם התפילה. לכן לפני ברכות השחר תקנו את התפילה. איזה תפילה? אלוקאי, פסיק, נשמה, שנתת בי, תאוראי. כן? ואתה נפחת ואתה עתיד לתלה ממני. כלומר... עברנו דף, 4 שעות מלמעלה. כלומר, מאחר שאתה, כן, נפחת בי, ואתה עתיד לתלה ממני, לכן מי אתה? בגלל שאתה בעצם צריך לבוא ולקחת לי את הנשמה, כן? בגלל שבעתיד זה אמור להיות ככה. לכן מי עכשיו? אני מוסחה ומחזירה לך לירדה בייחודותיך. כמו שכתוב, אליך השם נפשי אשא. אז הוא בא ואומר ליהודי דווקא בברכות, כן? שומרים בבוקר. בגלל שלעתיד לבוא, אני אמור בעצם לבוא ולהחזיר לך את הנשמה ולהיות במצב הזה של תענוג בעולם הבא, בגן עדן וכו' וכו'. מי עכשיו בעצם? אני מוסר לך בעצם את נשמה, על ידי מה? כל המטרה של זה בשביל מה? כדי ללכת ללימוד התורה וקיום המצוות. והיינו על ידי התקשרות מחשבתי במחשבותיך ודיבורי בדיבוריך, כן, כאילו שהוא מדבר עם הבורא, כן? באותיות התורה והתפילה, על ידי אותיות התורה והתפילה. ובפחד באמרה לשם לנוכח, כמו ברוך אתה. מה הכוונה לנוכח? הוא רוצה להגיד שזה לא אלם ואסתר. אתה אומר ברוך אתה, זה בלשון גלוי, אומרים המפקחים של התניא. כאילו הקדוש ברוך הוא באמת נמצא מולך, כן, זה בלשון... לא כאילו. מה? לא כאילו. כן, זה לא כאילו, בדיוק, כן.
כמו ברוך אתה, וקאי גבנה, וכל מה שדומה לזה. עכשיו הוא אומר, והנה, בהכנה זו, איזה הכנה? של מסירות נפש, כן? לשם. אז אתם רואים שבעצם, אם אנחנו רוצים קצת לסכם, הוא אמר שמה שאמרנו לפני זה, הייחוד הזה בין קודשי בחוש שכינתי, זה דבר מאוד גבוה, וצריך אהבה רבה כדי להגיע לזה. אז הוא בא ואומר בעצם, איך זה יכול להיות שייך אלינו? זה כן שייך אלינו דווקא על ידי אהבה טבעית, אבל בכל זאת יש לנו עבודה, כן? העבודה הזאת שצריך בעצם להבין שרק על ידי תורה ומצוות אנחנו בעצם עושים מסירות נפש, ואנחנו כן יכולים לבוא ולפעול לייחוד הזה, כן? גם של קודשי בחוש שכינתי, אבל כל אחד ואחד בעצם בדרגה שלו, כן? והנה בהכנה זו של מסירות נפש לשם, יתחיל ברכות השחר, ברוך אתה. וכן בהכנה זו יתחיל ללמוד, כל הכוונה זה כדי שבעצם יכול ללמוד תורה, ללמוד שיעור קבוע, מיד אחר התפילה, כמו שכתוב, צריך ללכת מבית הכנסת לבית המדרש. וכן באמצע היום, קודם שיתחיל ללמוד, צריך ההכנה זו לפחות. אתם רואים, זה פרק דווקא, זה מעניין, אחרי שסיימנו עם הדירה בתחתונים, אתם זוכרים, כי אמרנו שהצומם חי, מדבר, כן? דומם, שזה מצוות בגוף, מצוות בכוונה. אתם זוכרים? כן, זה לא מזמן. מצוות בגוף 2, כי יש מצוות שבדיבור, מצוות שבמעשה. מצוות בכוונה 2, כי יש אהבה טבעית ואהבה זה. דווקא שמה, דווקא. הרי אמרנו תמיד שמה שחשוב זה בעצם לקיים את המצוות מעשיות, בכל הסוגיה של דירה בתחתונים. כאילו, בדיוק, פה דווקא זה כבר פעם שלישית, שהוא בא ואומר לכוון, לכוון, לכוון. פה דווקא, הכוונה היא פה כן חשובה, כן? שצריך הכנה לפחות, כן? כי אני יודע שעיקר ההכנה לשמה, כי הכוונה פה הוא בא ואומר שזה בעצם מעכב. זאת אומרת שהוא בא ואומר שיתחיל ללמוד, כן? וצריך את הכוונה הזאת. אני תמיד זוכר, אני, באינטל יש בינם שבא לשיעור תניה, נראה לי, הוא כבר היה בסיבוב הראשון, אז נראה לי, לא יודע, יש 12 שנה אולי. אחד רוסי כזה, בן אדם, מה זה? תם, תם. בן אדם תם. לא, ממש לא. בן אדם תם מצד הפשיטות, לא מצד טמבל, חד ושלום. לא. אז הוא הולך להגיד פה, תכף נראה, שבעצם צריך לעורר את הכוונה הזאת, כשלומדים תורה מצוות, הולך להגיד, פעם בשעה, לפחות כל שעה. סיפרתי שכל הגיע. הוא אמר לי, אני למדתי כמה שעות ולא חוונתי בין שעה לשעה. הוא אומר, לא יודע מה קרה ביום הזה. הוא אומר, זה לא בסדר, הוא אומר. זה לא מהכיף. אמרתי, זה בסדר גמור על כל הימים לפני שלמדת וחשבת על זה. כן הודע שעיקר ההכנה לשמה, לעכב, עיקר הכוונה, אם צריך כוונה, אז באמת מעכב, כן? אז הוא מביא בעצם הוכחה על זה. לעכב הוא בתחילת הלימוד בבינונים. בבינונים, מישהו בעצם בדרגה של בינוני, אז אם אין לך את הכוונה פה כל שעה, זה מעכב. אז הוא אומר, כמו בגט, בגט ובספר, אני אומר בגט, כי אני צרפתי, כן? כמו בגט וספר תורה. כן? שצריכים... אביגדור הבא. גם הבקט צריך כוונה. כן, שצריך לשמה, לעכב, כן? צריך לשמה. למה זה לשמה? לשמה, כן? בשביל לכתוב את הגט, חד ושלום, לשמה, צריך לכוון, כן? ודי שיאמר בתחילת הכתיבה, הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה. או לשמה, בשביל הגט. אתם רואים, בשביל דבר חיובי, כמו ספר תורה, הוא מביא את כל הפסוק. הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה. בשביל הגט, הוא לא מביא את כל הפסוק, כי זה גט. אז הוא אומר, לשמו, לשמה. מה זה לשמו, לשמה? אז המפרשים של התנא אומרים, לשמו של איש, לשמה של האישה. כוונה בגט. בגט. פעם שנייה בגט. חולה. אז זאת אומרת שפה... ככה צרפתי מגרשת אשתו, בגט. כן. אז זאת אומרת שפה בעצם, מה כוונה מעכבת? איפה? וכשלומד שעות הרבה רצופות, או, עכשיו אם הוא לומד עכשיו שעות הרבה רצופות, הוא רוצה ללמוד עכשיו 3 שעות, יש לו להתבונן בהכנה זו הנזכרת לאל בכל שעה ושעה, על כל פנים. אז לפחות, את האלוקות שלו כל שעה. לפחות. כל השעה זה שם השם, להחליף השם. אז נגיד, כשאני נתתי את השיעור בכולל, שם כולם עם טלפון קשר, בכולל איפה שנותן שיעור. השם יחוד. אז אמרתי להם שאנשים לומדים 3-4 שעות כל בוקר, ואז כל ערב. אז אמרתי להם, אפשר בפלאפון לשים, בסמארטפון אמרתי להם, כל שעה... זרקו אותך אבנים. תזכורת שצריך לכוון. גם לקשר לי בשעה. גם לקשר.
אז הוא אומר, כשלומד שעות הרבה רצופות, יש לו להתבונן בהכנה זו נזכרת לאל בכל שעה ושעה על כל פנים. למה? כי בכל שעה ושעה ימשך אחרת מעולמות עליונים. כל שעה יש בעצם המשכה אחרת מעולמות אלוהים. נראה את זה בפרק ז' בשייכות באמונה, כן? והמשכת החיות, אתם כולם מכירים את הסיפורים על תרבה, כן? שרצו לבלבל אותו, אמרו לו זה לילה, הוא אמר לו, מה פתאום זה יום, הוא התפלל בנץ. אמרו לו, איך אתה יודע? הוא אומר שיש בעצם המשכה של הקדוש ברוך הוא כל שעה. זה שם אחר של ביום, זה שם הוויה. בלילה, שם עדנה. אז הוא ידע בדיוק מה השעה. לשם איכות קודשו שאתה עושה... שנייה. בוא עוד שורה. כי בכל שעה ושעה היא המשכה אחרת מעולמות עליונים להחיות התחתונים, והמשכת החיות, כן, שבשעה שלפניה חוזרת למקורה. החיות, כן, היא חוזרת למקור, בסוד רצו ושוב שבספר יצירה, שהוא מסביר בעצם בספר יצירה שכל העולם נברא בצורה, במודל כזה של רצו ושוב. אנחנו גם נראה בפרק נון, שהוא דבר בעצם על עניין של שהאהבה היא תיקח אותי למצב של כלות הנפש. אבל כתוב, אם רץ לבך, שוב לאחד. גם אם אני מגיע לכלות הנפש, צריך לחזור. שוב לאחד, הכוונה, תחיס פה, השם אחד דווקא פה, בעולם הזה. זאת אומרת שגם הפעימות של הלב, כן? רצו ושוב, הנשימה, כל האיש ואישה, המשפיע, מקבל, הכל נעשה בעצם בצורה כזאת של רצו ושוב. אז הוא רוצה להגיד שבעצם כל שעה, כל שעה בעצם, החיות בעצם, חוזרת למעלה, כן? ואנחנו נראה את זה יותר מאוחר, כן? בשכות ואמונה, איך הוא שמה מגדיר את הזמן, איך אפשר להבין את הזמן. זה הדבר שהוא הכי קשה להסביר. מה זה זמן? הוא אומר, כשבחו ברא את העולם לפני 5782, ולפני זה, לפני זה הוא גם היה, אבל לפני זה הוא היה, זה זמן. איך אפשר להגיד שכשבחו ברא את הזמן? אנחנו נראה שדווקא אפשר להסביר את זה במילים ממש יותר פשוטות. טוב, יש, הרבי אומר גם בעריכות, באמנת אלוקות שם על הזמן, כשהוא מסביר שלמה למי הזמן. אבל ברגע שאנחנו מבינים שהזמן זה חיות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביום הראשון התגלתה ספירת החסד, זה חיות של חסד. איך קוראים לחיות של חסד? יום ראשון. איך קוראים לחיות של גבורה? יום שני. והמחדש בטוב בכל יום תמיד מעשה בראשית. היום אנחנו יום שלישי, ערב יום רביעי, אז החיות שהייתה ביום רביעי הראשון, זאת החיות שחוזרת. וככה מבינים איך הוא ברא את הזמן. מאוד פשוט, התגלת מידת החסד, התגלת מידת הגבורה. המידות התגלו. אז המידות זה חיות. מה זה חיות? קוראים לזה יום ראשון, יום שני, Monday, Tuesday. זה הזמן. עכשיו תראו מה הוא כותב, הפסקת עם הפקק, אבל לקחת משהו אחר, כן? אז הוא אומר, שנייה אני מסיים פה, שבשעה שלפניה חוזרת למקורה, עם כל התורה ומעשים טובים של התחתונים. ראיתם מה שקורה? כל שעה שמסתיימת, היא חוזרת למעלה במקור. איך היא חוזרת? עם כל הלימוד וכל המצוות של כל המשחת. קוראים דברים, אנחנו לא מבינים, כאילו, הולך, יורד, כן, מעלית. למה? כי בכל שעה שולט צירוף אחד, מי"ב צירופי שם הוויה, ברוך הוא, בי"ב שעות היום. ובצירופי שם עדנה, בלילה. מה שאמרתי לכם, י"ב כבב כזה בגילוי, זה ביום, ועדנה זה בלילה. אבל למה יש בעצם י' ב' צירופי שם הוויה? יש בריחות, לא ניכנס בזה עכשיו. אתה שומע, אתה אוהב קבלה, אז למה יש 12? אתה מדבר על חצי כדור אחד ויש גם חצי כדור שני. כשיש פה קיץ ויש מקום אחר חורף, כשיש פה יום יש מקום אחר לילה. אז יש כל הזמן, יש כל הזמן אותם צירופי אותיות גם כל הזמן. לא, אתה מדבר על הזיהר ועל השקיעה. מה שני, כשיש פה יום ארוך יש מקום אחר לילה, יום קצר. למה? אנחנו מדברים על המקום שלך. אבל הוא לא מדבר רק על המקום. אז אתה שומע, אתה אוהב קבלה, אתה שומע. אני לא נכנס בזה, רק אומר משהו קטן, כן? הרב גינזבורג כותב, ויש הערה מאוד ארוכה מהרבה. הרב גינזבורג, לא יודע אם אמרתי לכם או לא. פרק ממלא וממבט, הוא כתב על פרק ממלא וממבט 424 דפים. אמרת. יש לי את הספר בבית. מי? הרב לוי יצחק גינזבורג כתב ביורים על התניה, על פרק ממלא וממבט כתב 420 דפים. אז הוא שם נכנס בעריכות שכתוב בספר יצירה ששתי אותיות, למה שתי בתים? עם א' ב' אתה יכול לכתוב אב ובא, כן? עם שלוש אותיות, שש, ועם ארבע, 24. אז אם י' כו' כ',
36. אמרנו עכשיו 24. אה, זה מאוד בסדר. אז אם יודקה ואבקה, אפשר 24. ואם עדנה, זה גם 24. אז למה אומרים יש פה 12 צירופים? זה השאלה שלך. שאלה גאונית. אז כל המקובלים רצו להגיד, כי יודקה ואבקה יש פעמיים אה. אז זה חצי. והרבי אומר, לא, מה עם עדנה? אין עוד שחוזרת. והרבי אומר, חוץ מזה, יוד כבב כה, היי עליונה והיי תחתונה, זה לא... הרבי פה מסגר את המקובלים. בסדר, שתי אלה, בוא תחתוך אחד. בסדר, אז אפשר לראות שם את האיכות של הרב גינזבורג. אני לא אגיד סתם שהוא כתב 424 דפים. מה אומר ש-12... פה הוא כותב, 12 צירופים. הרבי אומר, כמו שהתניה כותב, זה נכון. מה, 12 צירופים של... כן, למרות שצריך להיות 24. לא, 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 זה 24, יש עדנות ויש... כן, אבל יוד כבב כה, אמור להיות 24. וגם עדנה אמור להיות 24. למה? זה 12 שעות, 12 שעות. צירופים, עם ארבע אותיות, עושים 24. יאללה, בוא נסיים את הפרק. והנה, כל כוונתו במסירת נפשו להשם, כן, כל מה שראינו עכשיו, כן, הוא מסכם כאילו, כן, על ידי התורה והתפילה, מה הכוונה? לעלות ניצוץ אלוקות שבתוכה, שבתוך הנפש, כן, למקורה, תהיה רק כדי לעשות נחת רוח לפניו יתברר. אז גם אם אנחנו, זה מה שהסיכום, גם אם אנחנו לא בדרגה של אהבה רבה, אנחנו צריכים על ידי אהבה טבעית כל הזמן לכוון את זה, לעשות בעצם נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הוא אמר לפני זה, כמו הבן שרוצה לעשות נחת רוח לאבא, כמו משה רבנו, שמה שמעניין אותו זה הקדוש ברוך הוא, כמו אבות. אנחנו לא בדרגה כזאת, אבל מדי פעם לחשוב, כן, אני רוצה לתת נחת רוח לקדוש ברוך הוא. על ידי זה שבעצם אני, הכוונה הזאת של ייחוד בין אורנסוף לשכינתה. תהיה רק כדי לעשות נחת רוח לפניו יתברך, כמשל שמחת המלך, בבוא אליו בנו יחידו, בצאתו מן השביה. ובית האסורים, הבן של המלך, המלך אלו רק בן אחד, וכן נזכר לי, כבר הזכרנו את זה בפרק למד א', כן, המשל הזה, שבעצם הבן של המלך היה בשבי. אז עכשיו מה, אני קורא לכם בכוונה, לפני התניא, מה שהמפרשים כתבו, איפה שייר דבר זה בכל זאת, לכל אחד מישראל, גם כשאינו בדרגות של צדיקים. מסביר רבנו הזקן, שהנחת רוח מבוססת על שובה של הנפש שלו. הבנתם? עכשיו זה עוד הנחה שהוא נותן. כשאומרים את הלשם איכות קודשה ואיכו, כן? אל תתכוון לכל נשמות ישראל. לפחות תוציא את עצמך. תתכוון לפחות על הנשמה שלך. שלנשמה שלך לפחות יהיה לה ייחוד. כן? אז הוא כותב ככה, והנה כוונה זו, היא אמיתית באמת למיתו לגמרי בכל נפש מישראל, בכל עת ובכל שעה. זה ההערה של הרבי, מה שמעתי לכם בעל פה לפני זה, כן? מאהבה הטבעית שהיא ירושה לנו מאבותינו, שקיבלנו בעצם במצב טבעי, קיבלנו את זה בעצם מהאבות, רק שצריך לקבוע עתים להתבונן בגדולת השם, אבל צריך לקבוע עתים, הכוונה לקבוע עתים לתורה, כן? בלימוד התורה, כדי לכוון לזה, להשיג תחילו חימו שכליים. הוא אומר, בכל זאת, גם אם אנחנו רוצים לסמוך על אהבה טבעית, הוא יחזור על זה גם עוד 5-6 פרקים, אין תחליף לאהבה שכלית. כי אהבה שכלית זה אהבה שהצלחת לייצר. אין משהו יותר גבוה מזה. אהבה טבעית זה מעולה, אבל זה כבר היה קיים. השתמשת במשהו שהוא קיים. רואים שאפשר עם זה לעשות הרבה דברים. אבל זה כן אומר, אין תחליף לאהבה שאתה מייצר. כשאתה אוהב מישהו ואתה ממשיך לאהוב ולתחזק את האהבה הזאת, אין לזה מחיר. רואים אנשים לא עלינו חבר שלום. בגיל 50, 60, 30 שנה. יש לי שני חברים. שלוגים 37 או 40, אביגדור ירומה בצחוק, אני כבר מפסיק להיות חבר שלך. אנשים מתגרשים. אתה אומר, מה קרה כאילו? אני דיברתי עם החבר, תקשיבי, בינינו, החזקת 40 שנה, מה עכשיו אתה מתגרש בגיל 62? דווקא עכשיו שצריך את הבן זוג? אמרתי, גם אם זה רק בשביל הזקנה שצריך עזרה, כן? למה אני אומר את זה? כי כל, דיברנו על אהבה של אבא לבן, אבא של אבא לבן, האמא לבן. רגע, מה הם אומרים לך? זה מה ש... זה רוח שטות, מה אני אגיד לך, זה רוח שטות. אז למה אני אומר את זה? כי זה דווקא סוג של האיש... שקל נפשי. של אהבה בין איש לאישה. אהבה בין איש לאישה, אהבה שאתה מייצר. אהבה שאתה מייצר, אהבה שאתה צריך לתחזק. לא שנה, שנתיים, שלוש, הרבה זמן. אז על זה הוא מדבר. הוא אומר, בכל זאת, צריך לקבוע עתים. גם אם אנחנו לא מצליחים כל הזמן, אי אפשר לסמוך על אהבה טבעית כל הזמן. מדי פעם הוא בא ואומר, מדי פעם אתה צריך להתבונן ולייצר את האהבה שכלית. להתבונן בגדולת השם, להשיג תחילו חימו שכלים, כן?
הוא כלי אי, ואולי, ועל ידי כך, אולי הוא יגיע למצב הזה של לאהבה יותר גדולה, הכוונה. זה הסיכום שבעצם אהבה טבעית עוזרת לנו, וצריך לכוון מדי פעם בלימוד התורה ובקיום המצוות, כן? על הייחוד לפחות של הנשמה שלי עם המקור למעלה, ולחשוב גם על עניין של לשם ייחוד קודשי ברוך הוא שכינתי, לחשוב גם על היהודים האחרים, שזה יכול להשפיע עליהם גם, תורה המצוות שלי זה גם יכול להשפיע עליהם. אז הוא אמר שאם זה, אם בינם לומד הרבה שעות, לפחות כל שעה לכוון, ובסוף הוא בא ואומר שבכל זאת כדאי מאוד לגבוע עתים כדי לייצר את אהבה טבעית. כשהוא אומר לגבוע עתים לייצר את אהבה טבעית, זה כל אחד לפי ה... יכול להיות שבפסוקי דזמרה, שבינם הצליח באמת לחשוב על ההתבוננות, שאיך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כן? וכולי וכולי, ויבוא לו אהבה, הוא הצליח בעצם לייצר את האהבה, איזשהו רגע של אהבה בלב, זה גם לגבוע עתים, כן? זה לא מדובר תמיד על שעתיים וחצי בבוקר, כן? גם משהו קטן, זה תמיד... תן לי לשאול שאלה, השם איכות קשור לחור, שתיים יותר יותר במחותה השני שגמרי. שבוע הבא אני לא יהיה, אז לא יהיה שיעור. הוא נוסע. אני בדרום. בדרום.